Operation Desert Storm had begun. The Americans' first target was Iran's capital. נפל טיל ראשון בארץ, רעש, בהלה. כולם מה הרבה אומר, מה הרבה אומר. יום שישי בבוקר יצא מברק מהרבה. במברק הרבה אמר, שבת שלום, ובאופן דשמחה, וביום שמחתכם אלו השבתות. כשהרבה נכנס לתפילה, שרו עוצו עצה ותופרו. Several more missiles into Israel early this morning, making that the second attack within 30 hours. Thanks God. No casualties, 3 slightly wounded. הרבי בהתוועדות נכנס, הרבי דיבר ככה בחיות מהר, והרבי התייחס באופן פרטי לעניין, ואמר, הניסים שהיו השבוע, שמלך עיראק, מלך בבל, רוצה לגוע בירושלים, ויהיה לו מפלה, והיה לו מפלה, כמו שרואים מה שעשו השבוע, נכנסו לארמונות שלו והשפילו אותו, והוא נע ונד ממקום למקום, ואין לו קביעות. לאחר מכן הרבי אמר שעם ישראל בטוחים בארץ ישראל, והכל הקדוש ברוך הוא עושה לטובתם. בניי אל תתייראו.